אנחנו נמצאים בפרשת וישלח. וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו. שימו לב, אפשר לפרש את המילה מלאכים בתור שליחים, וזה אז יכול להיות שמדובר בבני אדם רגילים. אבל רש"י מדגיש, מדובר במלאכים אמיתיים, מלאכים ממש. וכאן נשאלת השאלה, בשביל מה יעקב היה צריך להטריח מלאכים מן השמיים לשלוח לעשיו אחיו? הוא כזה אדם חשוב? התשובה היא כזאת. יעקב אבינו, בשעה שהוא פגש את עשיו, הוא השתחווה לפניו. אומר הזוהר הקדוש, אם עשיו היה יודע באותה השעה מה יעקב עושה לו, הוא היה קובר את עצמו. הטקטיקה של יעקב הייתה שעכשיו הוא יכניע את עצמו כדי שיתקיים הפסוק יעבדוך עמים וישתחוו לך לאומים. לכן הוא עשה את מה שהוא עשה. עכשיו, אם היו שם בני אדם רגילים באותו מעמד, הם היו מפרשים את זה בצורה לא נכונה, שהברכות של יצחק שברך את יעקב לא התקיימו, והראיה שהנה עשיו הוא שולט עליו. לכן הוא היה חייב שיהיו שם מלאכים אמיתיים כדי שהם ידעו את האמת. מדוע הוא עושה את מה שהוא עושה? עשיו היה בעל גאווה גדול. מספרים, פעם אחת נכנס איזה עשיר גדול לבעל שם טוב הקדוש. הוא היה גאוותן. שאל אותו, הבעל שם טוב, אולי אתה רוצה ברכה? הוא אומר, אני לא צריך ברכות, אצלי הכל 100%. כסף, ילדים, לא צריך שום ברכה. אמר לו, בעל שם טוב, אתה יודע מה, דבר אחד תעשה לי טובה. אתה נוסע עכשיו לעיר ברודי, יש לך הרבה עסקים שם. תיקח מכתב לגבי צדקה שם, קוראים לו אביגדור. הסיפור הוא ארוך, ואני רק רוצה להגיע לשורה התחתונה, שאותו עשיר ירד מנכסיו, והוא שכח בכלל מהמכתב, המכתב נשאר לו בכיס. אחרי 10 שנים שהוא כבר היה צריך למכור את המעילים שלו, פתאום הוא מצא את המכתב. ואז הוא החליט סוף סוף לקיים את השליחות שהבעל שם טוב שלח אותו אליה. הוא מגיע לעיר ברודי והוא שואל, מי זה אביגדור? אמרו לו, כן, אביגדור היום התפנה, היום הוא התמנה לגבי. לגבי צדקה, ואז הוא מגיע לאביגדור, פותח את המכתב, ובמכתב היה כתוב, שלום לך, מזל טוב על כך שהתמנית היום להיות גבי צדקה. היהודי שהביא לך את המכתב היה פעם עשיר, בגלל גאוותו הוא נהיה עני מחדש, אבל אם תעזור לו, הוא יחזור לעשירות שלו. והראיה שמה שכתוב כאן זה נכון, אשתך צריכה ללדת, תכף תשמע בשורה שברוך השם נולד לך בן. באותם רגעים, הגיע שליח לבשר לאביגדור שכעת נולד לו בן. הוא כמובן התפעל מהרוח הקודש של הבעל שם טוב, נתן את הצדקה לאותו יהודי, וברוך השם היהודי הזה חזר לגדלותו. זכותו של הבעל שם טוב תגן בעדינו.